במהלך השנים האחרונות אנו עדים לתנופת בנייה באזור בקעת אונו, שלא פוסחת גם על העיר יהוד. רגע לפני שיהוד משנה את פניה, יצאנו עם מיכאל יעקובזון, סטודנט במחלקה לארכיטקטורה בבצלאל, לסיור באתרי העיר ושכונותיה, וגילינו כי יהוד מקפלת בתוכה את כל רבדיה של הארכיטקטורה המקומית. הבניין העברי הראשון ביהוד, אחרי 2000 שנות גלות, זה המבנה שנמצא פה מאחוריי, ששימש כחווה לתושבי יהוד בסוף המאה ה-19. הבניין עצמו בנוי בצורה של חווה, זאת אומרת מבנה מגורים עם חצר סגורה, כשהשטחים החקלאיים היו מחוץ למבנה עצמו. המבנה בנוי מאבני קורקר שהובאו מהסביבה ומטיט שחיבר בין האבנים. מאחוריי ניצב המסגד המרכזי של הכפר הערבי ששכן במקום יהודיה. המסגד היה מחולק לשניים. החלק הראשון היה מבנה עם קשתות שפנה לחצר, שאותו אפשר לראות שם, וצמוד אליו עמד צריח גבוה בגובה של כ-15 מטר שנבנה מאבנים מקומיות. רחוב סעדיה חתוקה היה למעשה הרחוב הראשי של הכפר הערבי ששכן פה במקום, הכפר יהודיה. הבניין הזה היה למעשה בניין בן קומה אחת בתקופה הערבית. הקומה השנייה זו תוספת משנות ה-50 אחרי שהישראלים נכנסו לבניין, והוא בניין מאפיין את תקופת בנייה במאה ה-19. זו בנייה באבן מקומית, לא מטויחת, בלי בטון. אתר קבר יהודה שפה אנחנו עומדים בכניסה אליו, זה אחד מאתרי התיירות המרכזיים בכל בקעת אונו, באים אליו גם מהארץ וגם מחול להתפלל ולבקש בקשות. האתר מיוחס ליהודה בן יעקב אבינו. הקבר עצמו בנוי על גבי מערה מאוד קדומה, כשהבניין עצמו נבנה במהלך המאה ה-13, היינו לפני 700-800 שנה, מבנה עם מצבת קבורה וכיפה. לצורך הקמת הבניין השתמשו בעמודים מהתקופה הביזנטית, היינו יותר קדומים, שנלקחו מהסביבה או מהיישוב שהתקיים פה, או מכפר אנה או מלוד, ועשו בו שימוש משני בתוך הבניין עצמו. אפשר לראות את העמודים האלה פה בכניסה. בתחילת המאה ה-20 הבנייה הערבית המקומית משתנה עם התוספת של חומר בנייה חדש לאזור, שזה הבטון. הבטון בעצם מאפשר הקמת קומה נוספת, קומה שנייה לבניין, יצירת מרפסות גדולות, וגם נכנס ככה גם הטיח. הבנייה הייתה יותר מהירה, יותר זולה, וכאן אנחנו יכולים לראות מאחורה למעשה דוגמה לבנייה כזאת של מבנה ערבי בין שתי קומות מתחילת המאה ה-20. רואים את הקומה השנייה, רואים את הקצוות האלכסוניים שיוצר הבטון להחזקת התקרה, רואים את מעקה בטון הדקורטיבי שצורף למרפסת. משקי העזר, שאחד מהם נמצא פה מאחוריי, זה עוד בניין שמאפיין את הבנייה של שנות ה-50. הבנייה הזאת היא בנייה צמודת קרקע, כל מבנה כזה מיועד לשתי משפחות, כשלכל משפחה הייתה חצר רחבה ששם הם גידלו ירקות וכמה בעלי חיים כדי לקבל מהם מזון שאפשר לחיות מהם וגם קצת למכור. המרכז המסחרי של שוק אשכנזי הוא מרכז מסחרי שאופייני לשנות ה-50. מה שמיוחד בו זה העסקים הקטנים שיש בו, בשונה מהקניון ששם יש חנויות ענק, פה יש חנויות קטנות של אנשים מקומיים, של דברים מקומיים כמו הבורקס שמאחוריי שרק ביהוד אפשר למצוא אותו. המרכז המסחרי עצמו מתוכנן בדומה לשיכונים שהוקמו באותם שנים. הוא סדרתי. היינו, אפשר היה להמשיך אותו עד אין קץ. בנוסף למשקי העזר, בשנות ה-50 הקימו גם שיכוני רכבת, שהם למעשה האב טיפוס של שיכוני הרכבת שהופצו בעיקר בשנות ה-60. אלה היו מבנה מגורים של 2 קומות עד 3 קומות, דירות מאוד קטנות, מאוד לא מרווחות ומאוד לא מאובררות, אבל בגלל העליות הגדולות שהיו באותה תקופה, זה נתן בעצם פתרון מיידי לבעיית המגורים של האוכלוסייה שהגיעה לארץ. מאחוריי נמצא בניין אופייני לשנות ה-70. אלו בניינים שמתאפיינים בבנייה לגובה עם מעלית ושפריץ. הדירות עצמם הן דירות הרבה יותר גדולות מהדירות שהיו עד כה בשיכונים, יותר מרווחות, יותר חדרים, יותר אוורור.
אם בשנות ה-50-60 הגיעו ל4 קומות ובשנות ה-70 הגיעו ל7-8 קומות, הרי שבשנות ה-90 כבר הגיעו ל8, 9, 10, 12 קומות. הבניינים שמאחוריי מאפיינים בעצם את הבנייה של שנות ה-90. בניינים של 10-12 קומות עם 2 מעליות, ציפוי בדרך כלל של עריכי קרמיקה. הדירות בבתים של שנות ה-90 הם דירות הרבה יותר מרווחות ממה שהיה עד כה, חדרים יותר גדולים, יותר מאוברר, מצטרפת גם מרפסת שבולטת מחוץ לבניין. ודבר אחד פחות חיובי בבתים האלה זה חוסר ההתייחסות בעצם לסביבה. בדרך כלל החזית היא די אטומה לרחוב, כמו שאנחנו רואים פה מאחוריי. יש כניסה לחניון ענקית, קיר ענק שבעצם אוטם את הבניין, לא נעים להתקרב אליו, האנשים בעצם חוזרים מיום העבודה במכונית, מכנים את המכונית בתוך הבית, עולים במעלית לדירה ובעצם מנותקים מהסביבה שבה הם גרו. בשונה מהבנייה שהייתה עד כה, שהבן אדם תמיד היה מכנה את המכונית או שהיה יורד מהאוטובוס בקרבת ביתו והיה מגיע כדי להגיע לבית שלו, היה הולך ברחוב ופוגש את המכרים. פה כבר אין את ההזדמנות להכיר את האנשים ברחוב. החל משנות ה-90 חל שינוי במערך הבנייה בישראל. אחרי תקופת הבנה ביתך נכנסו היזמים לבנייה בשכונות הפרברים והתחילו לבנות מבנים בני 12, 15, לפעמים אפילו 20 קומות, שמה שמאפיין את הבנייה הזאת זה בעצם המעלית. החיים בבניינים האלה בעצם מחברים בין המוסך, בין המכונית לבין המסך, בין הטלוויזיה. הטלוויזיה נכנסה חזק מאוד למשפחה, האנשים פחות מסתובבים ברחובות, יותר מסתובבים סביב הטלוויזיה. והמעלית היא זאת שאפשרה בעצם את הקשר בין המוסך למכונית לבין המסך הטלוויזיה. דוגמה לאיך שיהוד תראה עוד כמה שנים בודדות, אפשר כבר לראות פה מאחוריי בפרויקט שמתבצע פה של מבני אינסטנס, שבעצם מנותקים מהסביבה, כולם נראים אותו הדבר, הם משוכפלים, הם יכולים להתקיים בכל עיר ובכל מקום בארץ. עד היום האצטדיון העירוני של יהוד היווה מוקד משיכה לציבור ביהוד. עכשיו כשיהפכו אותו למגדלי מגורים, הציבור יפסיק לבוא לפה ויבואו לפה רק האנשים שגרים בבניינים. צריך למעשה לשמר את המקום הזה כמוקד משיכה לאנשים, כדי להמשיך להחיות את מרכז העיר. הפתרון הוא פשוט לשמר את מה שיש, לשפץ ולהוסיף תוספות בנייה חדשות ולצופף ככה שרמת הצפיפות תהיה גבוהה ותצדיק כלכלית את הפרויקט הזה. לטענתו של מיכאל, עם התפתחות העיר ובמסגרת תוכנית פינוי-בינוי, יוקמו שכונות חדשות ומרכז העיר ישתנה לחלוטין. כל אלה יביאו לכך שהאפיונים הייחודיים וסגנונות הבנייה המגוונים ייעלמו כלא היו. מה שמייחד היום את יהוד זה הרב גוניות, הן מבחינת האוכלוסייה, הן מבחינת הבנייה. ברגע שימחקו את כל הדבר הזה ויבנו פה שכונת מגדלים חדשה לגמרי, בעצם כל ההיסטוריה תימחק. מה שישאר פה זה רק השם יהוד.